את המקל. תגיד שאני אחד, תגיד דברים הנכונים. אני שואל שאלה. אני שואל שאלה. פארקינסון. אבל אני הסברתי לו שאם הוא מתעקש הוא מרביץ לעצמו, זה לא, אני לא מפחד. אני אומר כאב זה רע, עכשיו תסתכל. תראה, אני אשאל שאלה, האם אתה חולה פארקינסון? כן. זה עובדה? אפשר לשנות את זה כרגע? בשבוע הקרוב אפשר לשנות את זה? לא. זה עובדה, קיימת. עכשיו, האם, זאת אומרת, עובדה, קונסטנט, מחויב, שאתה חולה פארקינגסון. עכשיו, האם פארקינגסון זה כואב? כן. אז בוא נראה, אתה חולה פארקינגסון, ופארקינגסון זה כואב. עכשיו, אוקיי, עכשיו, אפשר לעשות שפארקינגסון לא יכאב, או שפארקינגסון זה כואב תמיד? אני מנסה כל הזמן להקל על הכאב. אבל פארקינגסון זה כואב. פארקינגסון זה כואב. אוקיי, עכשיו. כאב זה רע? בטח, זה סבל. אוקיי, כאב זה רע, כאב זה סבל. עכשיו תסתכל. אם אתה חולה פארקינגסון, ופארקינגסון זה כואב, וכואב זה סבל, אז אתה סובל. אז אתה מבין את זה? אם אתה חולה, אם פארקינגסון תורי קיר, אתה בטוח שיש קיר? כן. אם אתה בטוח שיש לך פארקינגסון, אתה בטוח שיש לך פארקינגסון? אתה בטוח? אוקיי. אתה בטוח שפארקינגסון זה כואב? כן. אתה בטוח שכאב זה סבל? כן. אז אני אגלה לך משהו? אתה חייב להמשיך לסבול, אין פתרון. הדרך לגרום לך לא לסבול, אתה מבין למה? כי אם אתה חולה פארקינגסון, ופארקינגסון זה כואב, וכואב זה לסבול, אז אתה חייב לסבול מהפארקינגסון. זאת אומרת שאם אתה רוצה לא לסבול מהפארקינגסון, אם אתה רוצה לא לסבול מהפארקינגסון, אתה חייב או לא להיות חולה פארקינגסון, או לעשות שהפארקינגסון לא יכאב, או לחשוב שכאב זה לא סבל. עכשיו אני אשאל אותך, מה אתה חושב שהכי קל לשנות? מאה פעמים, אלף פעמים, זה מה זה. עכשיו תעלים. בסדר, רגע, עזרת, הבנת. צריך לעמוד על המתגשים. עכשיו, אם הוא היה בטוח שהוא חולה פארקינגסון, והיה, שימו לב, גם על זה הוא לא באמת בטוח. אם הוא היה בטוח שהוא חולה פארקינגסון, הוא היה בטוח שפארקינגסון זה כואב, הוא היה בטוח שכאב זה סבל, אז הוא לא היה אומר, אני לא רוצה לסבול על פארקינגסון. נכון. כי הוא לא יכול לדמיין את עצמו לא סובל. נכון. אם אתה, אם הוא יכול לדמיין שהוא לא סובל מהפארקינסון, זה אומר שהוא לא בטוח באחד מהשורשים. אחד מהשורשים יש לו ספק. אני נושם, כאילו אין לי שום בעיה עם הנשימה שלו. כאילו זה לא קוראים לי סבל, או ענה. אני נושם. איך להבין מה... נניח. כאילו זה... מתכוון למה שדבר שהוא מחויב? כן, מחויב, אוקיי. אוקיי, אתם ראיתם... מה שאתה ניסית לומר בעצם שאם לא היה לו את הספק... אני אשאל, כן, אני אשאל, נשאל אותו עכשיו. אוקיי. יש לי שאלה, אני אשאל שאלה, אתה חולה פארקינגסון? כן, פארקינגסון זה כואב, כאב זה לסבול, ואתה סובל. עכשיו אני אשאל שאלה, האם אתה חושב שאולי יכולה להיות דרך שאתה לא תסבול למרות שיש לך פארקינגסון? האם אתה יכול לדמיין דרך, האם אתה יכול לדמיין את עצמך מאושר למרות שיש פארקינגסון? יפה, יפה, יפה. זאת אומרת, תראה, אתה נשאל עוד פעם, האם אתה מסוגל לדמיין את עצמך, הולך ברחוב, נופל, נגיד, לדמיין, לא להרגיש, לדמיין, מהפארקינגסון, ולדמיין שאתה שמח בכלל. אתה יכול לדמיין כזה דבר? לא, אבל אני יכול לדמיין... שאתה לא סובל, לא, נגיד. לא, שאני לא יכול ברחוב. אוקיי, רגע, יש לי שאלה. לא על הרחוב, לא על הרחוב. האם אתה יכול... הבנתי, אתה אומר שאתה יכול לדמיין נגיד פארקינגסון נגיד בבית נגיד. שפארקינגסון אני מחפש שיטה שלא יכאב לי. עכשיו יש... אני מאמין שאני אצליח. יש... תראה. תהליכים... תסתכל, תראה. תראה. זה שיש לך פארקינגסון זה עובדה. זה שהפארקינגסון זה כואב זה עובדה. זה עובדה. זה שאתה סובל מהפארקינגסון... זה שלא, זה שכאב זה לסבול, זה גם עובדה. עכשיו השאלה היא, זה מה העובדה שאתה הכי פחות בטוח בה, או מה העובדה שהכי קל לפתור אותה?
אני כאילו אומר שאל תצפה להיות מאושר למרות שיש לך פרקינסון, אם אתה באמת בטוח שכאב זה סבל ושפרקינסון כואב ושיש לך פרקינסון, אז זה אומר שאתה חייב להיות בטוח שתסבול מהפרקינסון. מה אתה מבין? אני מבין, אם אני סוגר את כל הדרכים, אתה אומר, אתה חושב פרקינסון, אתה... פרקינסון כואב. פרקינסון כואב. ו... כאב שווה סבל. כאב שווה סבל, אז תמשיך לסבול. אם יש אם אני שווה חולה פרקינסון, וחולה פרקינסון שווה כאבים, וכאבים שווה סבל, אז אני שווה סבל. מה נעשה? עכשיו, אחד מהם צריך... אני צריך לחפש דרך איך להקל מהכאבים. שיחב פחות. שיחב פחות. רגע, שנייה, רגע, רגע. אתה אומר, אוקיי, שיחב פחות, אבל זה אתה כבר עושה. זה אתה כבר עושה. לא, אני... רגע, רגע, שנייה. אתה צריך או שיחב פחות הפרקינסון, או שהכאב יהיה פחות סבל. הבנת? מה הבנת? שיחב פחות, לעשות משהו שיחב פחות. נכון. או ש... לסבול פחות מזה שכואב. לסבול פחות מזה שכואב. נכון. עכשיו איך עושים, עכשיו איך עושים שפרקינסון פחות יכאב? הולכים לדוקטור רגיל. ואיך עושים שהכאב יהיה פחות סבל? אתה בא אליי. אז אני שואל אותך עכשיו שאלה. כאב זה סבל? כן. עכשיו אנחנו צריכים לקחת את המחשבה שאומרת כאב זה סבל, ולהרביץ לה כל כך חזק, לעשות לה פרקינסון, עד שהיא טיפול, ושמבחינתך כאב לא יהיה סבל. אתה מבין מה אני אומר? מה הבנת? שיחד לך, אבל שלא תספור. יפה. עכשיו איך עושים? שואלים, למה אתה חושב שכאב זה סבל? למה אתה חושב את זה? אולי כאב זה אושר. יש אנשים שאוהבים... אני חושב שאתה משוגע. לא, מה אכפת לך? זה אושר. לא, מה אתה חושב? אז מה? מה אכפת לך? מה אתה חושב? אז מה? יש לי שאלה, מה אתה מעדיף? להיות משוגע ומאושר, או להיות חכם וסובל? מה אתה מעדיף? להיות משוגע ו... יפה. אז אני, יש לי... פה זה בית משוגעים. אני... ברור לך, למה משוגע? בעיניו זה משוגע. לא, אבל אני שואל אותך, למה אתה אומר שאני אביד? אני מחליט שכאב זה דבר טוב, זה לא דבר רע, למה זה משוגע? הוא אמר את זה. למה? שנשים שואלים כאב. רגע, תגיד לי, למה אתה עונה לו? אתה הבנת למה הוא עונה לי, למה אחר כך הוא עונה לך? כן. מי אמר? עכשיו תקשיב. אולי זה בכל מקרה קורה גם אם לא היית עונה לו. אמרו, קסטרה, לא תהיה לך. תקשיב, רגע. אני נוקם ונותר. רבי נחמן אמר, תלמיד חכם שהוא לא נוקם ונותר, אל תלמד ממנו. אתה צריך למצוא מישהו שהוא נוקם ונותר. שהוא לא רק נוקם, הוא גם נותר אחר. רבי נחמן, הוא היה מריאן. הוא מחפש כאילו שהוא בחור טוב. לא, רבי נחמן היה חכם, וחייבים להוציא לכל מיני משהו. נכון. הלאה. כל לא. למה לא? אבל אמרת מה הכי נכון. טוב, תסתכל. הוא אמר שאם הוא יחשוב... שכאב זה טוב, אז זה נקרא להיות משוגע. הוא אמר את זה, לא אני. אז אמרתי לו, אוקיי, אם אתה חושב שכאב זה טוב, זה נקרא להיות משוגע, אז תבחר, אתה רוצה את משוגע או רוצה את חכם? אני חושב להיות משוגע, אני כואב לי, ואני לא חושב את זה. טוב, בוא נמשיך. אוקיי, כאב זה סבל בעיניך? כאב זה סבל. למה? תראה, זה לא כאב פצע כואב, אבל אתה צריך לתכנן